היום 16 יום לעומר, שהם שני שבועות ושני ימים, גבורה שבתפארת. גבורה שבתפארת נוגעת ביכולת המדהימה של שניים להפך לשלושה. שניים זה בגבורה, גבורה היא המידה השנייה, חסד נחשבת הספירה הראשונה מבין המידות, וגבורה היא השנייה. ותפארת היא רומזת למספר שלוש, שזה רומז לאיש ואישה זכו, שכינה ביניהם. ולכן יש להם את היכולת לגעת בתפארת הזאת, לכוח השכינה שישרה בין השניים. וכדי ששניים יהפכו לשלושה, זאת אומרת ששני אנשים שיש ביניהם קשר, או אפילו חיבור, או אפילו אהבה, יהפכו לשלושה, שבעצם הם מצליחים להכניס את האהבה הזאת, שתהיה האהבה של אלוהים, של הבורא, שתהיה שם. זאת אומרת שהקשר יהפך למדרגה של רוחני. אתה צריך להיות ממש גבורה כדי להגיע לתפארת הזאת. מלא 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 בגבורה כדי להגיע לתפארת הזאת. כיוון שהנקודה שמאתגרת אותי כשאני במצב של גבורה, היא שיש לי מצוקה. זאת אומרת, יש אותי ויש את הבן אדם שלידי, ויש איזשהו חלל פנימי, והחלל הזה מיד, אני בהרגל שלי ממלא אותו בפתרון, בשיח, בלנסות אפילו לעזור או לסייע או לפתור את העניינים. וכשאני מתגבר על המקום הזה, כי אני יודע שיש את היכולות שלי ויש את היכולות שלו, וגם אני לא מגיע עד אליו וגם הוא לא מגיע, אנחנו לא תופרים את כל הסיפור ביחד, בזה אנחנו משאירים את המקום לנקודה השלישית, שהיא מידת התפארת. אז שיהיה יום מבורך של גבורה שבתפארת, ובשבת הזאת אפשר לחפש את המקומות שבהם אתה לא מצליח לפתור את הכל, ואז להישאר עם השאלה במצב הדיאלוגי הזה בינך לבין מי שזה לא יהיה, ולהשאיר שם את המקום המאפשר את הגילוי השלישי, את גילוי הבורא. שיהיה שבת שלום, חודש טוב.